בקליפורניה של החוף המערבי, ושתיים בצהריים של חברינו בחוף המזרחי, היי לכם. ועדיין שעון חורף זז בישראל לפנינו, ולכן זה 20:00 שלכם, ולא 21:00 כרגיל. וכל מי שרואה ושומע, פליז תכתבו שרואים ושומעים שנוכל להתחיל בצורה מסודרת, ואם בא לכם לרשום איפה אתם, אני מאוד אשמח. ככה, היי מקליפורניה והי מישראל, והי כתבה לי שבוע שעבר מישהי, היי מפינלנד, אמרתי, אומה. מפינלנד יהודים כבשו גם את פינלנד. הישראלים, ישראלים, כי התוכניות שלנו בעברית, ישראלים נמצאים בפינלנד גם. ישראלים נמצאים בכל מקום. וואלה, וואלה, ממש ככה. אז זהו, אז אני רוצה להגיד שלום לעורך דין אורון שוורץ. ערב טוב כאן מישראל, אני מבין שאצלכם בוקר טוב או צהריים טובים. אוטוטו, 11 ומשהו, אנחנו לקראת הלאנץ', לאנץ' שתיים. תמיד תלוי באיזה שעה התעוררת אותם, כן. לא, אני בתקופה בחיי שאני מקיצה עכשיו, לא יקיצה טבעית, יקיצה עם שעון, אז אני קמה בזמן. עכשיו אני אספר לכולם איך הגעתי אליך. יש הרבה מאוד נושאים לשיח שמגיעים אליי. את זה אפילו אני לא יודע מה שאתה צפור. עכשיו אני משתפת אותך, ככה שנחכים יחד, כמו שהחכמת אותי. אז מגיעים אליי או כי פנו, או כי חבר של חבר, או חבר מביא חבר, או אנשים שאני הבאתם בישראל, גורמים לזה, ויש נושאים שבחיתותים הקטנים שלי, ככה בלילה לפני השינה שאני משייטת, אני עולה על כל מיני דברים מעניינים, ואז אני מעיזה ושולחת הודעה פרטית, זה מה שעשיתי לך. התקלתי אותך בהודעה פרטית ככה באמצע הלילה שלי, זה בתחילת הצהריים. את לא לוקחת שבועים. לא, הולכת. פשוט הולכת. אני אוהב את החוצפה הישראלית, אני מניח ש... אבל הייתי מנומסת, זה אנס המנומס. אני אוהב חוצפה ישראלית, את יודעת, אני לא יודעת כמה זה חסר לכם שם, כי כאן כולנו... לא, זה לא חסר. בלוטנג'לוס לא חסר. יש הרבה תכונות חינניות בחוצפה ישראלית. כן, יש לנו את זה. אז אני כתבתי יפה, היי, הצגתי את עצמי, לא נדחפתי ולא כלום, כי ראיתי איזשהו פודקאסט שלך שמדבר על המשפטים הגדולים האלה של ישראל, ואמרתי, וואלה, זה משהו ש... ואני בוחרת לעצמי, כאילו אם זה משהו שמעניין אותי, סביר להניח שזה מעניין עוד כמה, אז בחרתי. והיית מספיק עדיף ונחמד כדי לשתף פעולה, ואני רוצה להגיד לך תודה רבה על זה. And welcome. תודה רבה. כשמדברים על עדיבות, אני תמיד מלמד שג'נטלמן הוא לארג' בדברים הקטנים, להיות נחמד להודעת וואטסאפ זה בסדר. נכון, נכון. בקטנה, אבל חכה, זה עוד יגדל, רגע, חכה. עוד אני יכולה לבקש... עוד אני יכולה לבקש עוד... כבר הבנת שאני עובד אצלך. אוקיי, לא, אני רושמת את זה, אורון. כן. מה? שולח לך את זה? הנה, פה און רקורד. איפה לחתום? כבל עמד. מתי מתחילים? So we start right now את אבן הפינה, ואחרי זה נתקדם משם. תקשיבו, חבר'ה. יש משפטים בארץ. חלקם אנחנו שומעים פה בגולה, חלקם לא. חלקם מקבלים איזשהו מימד, איזשהו ווליום ככה, חלקם מצטנים בשוליים אם בכלל קיימים, לחלק מהמשפחות הישראליות אין טלוויזיה ישראלית בבית, אז אנחנו לא מותקנים על בסיס יומי, אבל יש לך בארסנל הפרטי שלך ככה, ברקורד שלך, כמה מהמשפטים, קראתי את השמות ואמרתי, וואו, אפילו אני זיהיתי. בוא תספר לנו על המשפטים ככה, הבסניים האלה. האמת היא שבמידה מסוימת עם שני העשורים ומחצה שאני כבר נמצא בעולם המשפט, ואני חושב שהיה לי מזל לקחת חלק בכמה מהמשפטים המרתקים שהיו כאן, לפחות בשני העשורים האחרונים. אני חושב שאחד מהמעניינים שבהם היה פרשת הברנוער, שבמסגרתו הצגנו את מי שנאשם ברצח במועדון הברנוער, אדם בשם חגי פליסיאן. אני אספר קצת מעט על אותה פרשה בהמשך. יצא לנו להתחכך עם הגברת מירי רגב עוד לפני שהייתה שרה, ובזמן שהייתה שרה, בתביעת דיבה, אני חושב, מסקרנת שמאוד אתגרה, אני חושב, את היסודות הדמוקרטיים שלנו. בעקבות פרשת הבר נוער הצגנו את שאול גנון, אותו אדם שפרשת הבר נוער מוטטה את הקריירה שלו והרסה את שמו הטוב, ואני מרגיש שאני חושב זכות גדולה במקום שבו יכולתי לזקוף מעט את גבו בחזרה. איזה הרגשת התקופה הזאת להחזיר למישהו את היכולת להזדקף? איזה הרגשת? אני חושב שאנשים שעברו הליך מהסוג הזה, כמו של שאול גנון, לעולם יהיו מצולקים. אבל צלקת יכולה להעיד גם על חוסן. בעקבות צלקת אתה מצליח גם להירפא.
תשתף אותנו בכמה לא משפטים לחלוטין, אבל את הצלקות האלה תמיד יישא על גבו. מה? תשתף אותנו בכמה משפטים, לטובת מי שלא מכיר את הפרשה הזאת של... אני אספר לכם פרשת הבר נוער. פרשת הבר נוער, למעשה אולי אחד מהתיקים, אני חושב, המסתוריים, המדירי שינה והבלתי מפוענחים עד היום. מתחילה באירוע ירי, אירוע רצח שמתנהל במועדון בתל אביב, באזור של רחוב אלנבי, מועדון של נוער גאה, וב-2009, כמדומני, בחודש אוגוסט, אני אפילו זוכר את היום שזה קורה, נכנס רעול פנים למועדון הזה עם אקדח, ופשוט מרוקד מחסניות על אנשים שהוא פוגש שם. והפשע הזה, קודם כל אני חושב, ציב גם על מפת הסובלנות הישראלית, את הסובלנות ללהט"בים. לא שהיא הייתה חסרה בישראל של לפני עשור, אבל אני חושב שזה הפך אותם לאנשים שראוי שכל העם יישמע, והם יכולים ללכת ולזקוף ראש בגאווה. והאירוע הזה, אני חושב, הבהיר מהן הגבולות של שנאה לאחר. אבל בעיקר זה הדיר שינה מעיני הרבה אנשים, משום שהרצח הזה נותר בלתי מפוענח, בעיקר משום שלא יכלו להבין מהו המניע. וזה נחקר קודם כל כסוג של פשע שנאה. לימים כשאנחנו מקבלים את התיק, אנחנו מבינים שבמשך 3 שנים אין קצה חוט לפרשה הזאת. כל אדם שאמר איזשהו משהו בגנותם, ואנשי הבר נוער ידעו לומר עליו משהו, זומן למשטרת ישראל, הוא קב, לפעמים גם נעצר, נחקר. אני לא חושב שהייתה אבן ש... לא הזזתם. זה של תל אביב, אז לא הרימה. ועדיין זה נותר בלתי מפוענח. אני זוכר שראיתי בחומר החקירה, גם לא מעט על שנות מכוערות של אנשים. חיסולי חשבונות כאלה? חיסולי חשבונות, זה היה אחד הדברים הכי מכוערים שראיתי. עד שיום אחד, כביכול, מגיע פיצוח. אדם בשם זאור חנקשייב, בחור שגדל בפרדס קץ, סוג של עבריין קטן, אדם שהיה גונב תיקים זקנות ברחוב, באמת סוג של עבריין רקק. כן, משהו שפל אפילו, זה אפילו לא עבריינות, זה כאילו אוקיי. כן, עבריינות, את יודעת, עבריינות רחוב, כמו שזה מכונה. זאור חנקשייב היה בן הקהילה הזאת, וכאדם צעיר הוא מבאי מועדון הבר נוער. ובעקבות ההתנהלות השגרתית שלו, הוא מוצא את עצמו במאסר, די ממושך של כמה שנים, והוא פונה יום אחד באמצעות אנשי קשר בתוך שירות בתי הסוהר, ומנסה לעניין את ימ"ר תל אביב, היחידה המרכזית של משטרת ישראל בתל אביב, ואומר להם, אני מסוגל להביא לכם את הרוצח מן הבר נוער. בהתחלה הם מתייחסים אליו בהרבה מאוד סקפטיות. 10 שנים קודם הוא מנסה למכור מידע על לא אחרת מאשר משפחת פליסיאן, בטענה שמבצעים מעשי רצח, וימר מרכז שמטפלת בתיק הזה, סוברת שהיא לא יכולה להאמין לו, ולמעשה פוסלת אותו להפעלה. פוסלת אותו להפעלה כסוכן, כמקור. אבל ימר תל אביב מתחילים לנהל איתו שיחות, והוא אומר להם, מתחיל להזרים עבורה מידע מאוד מאוד קונקרטי. מהו המידע? לטענתו, מנהל המקום, האדם שיסד את המקום, אדם עתיר זכויות, שאול גנון, אדם שזכה לאות יקיר תל אביב בעבור הפעילות שלו לטובת הקהילה הגאה, אדם שייצג את מדינת ישראל בוועידת דרבן של האום לזכויות של להט"בים. וחנוקשייב מפנה את האצבע ואומר, הרצח הזה התרחש בגלל שאול גנון. מדוע? שאול גנון פגע מינית, אנס בלשונו קטין, ואחיו ששמע על זה, החליט לבוא ולנקום, הגיע למועדון חמוש באקדח, לא מצא את שאול גנון, אבל כל מי שהיה שם פשוט ירה בו, נותרו אנשים שם, למעשה 2 אנשים נרצחו שם, אדם שלישי נפטר, למעשה נטל את חייו בשנה האחרונה, גם אחד מהפצועים הקשה של אירוע בר נוער.
אבל כשחלקשייב מוסר את המידע הזה, המידע הזה הוא מאוד מאוד כללי. והם מבקשים ממנו hard evidence, ראיות קשות. מוצקות. והם מציעים לו, יחד איתו, שהוא ילך ויפעל כסוכן, וייצר מגע עם האנשים שקשורים לקצוות של המעשה הזה לטענתו, עם שאול גנון, ועם מי שלימים עומד להיות הנאשם בתיק, חגי פליסיאן, ויתחיל להביא מהם מידע מפליל, איך מייצרים מידע מפליל, מייצרים מגע, משוחחים איתו, מדובבים אותו, ומקליטים אותו ומביאים ראיות כאלה. ולשמחתו של חנק שייב, ימ"ר תל אביב מוכן לתת לו את ההזדמנות הזאת, מציידים אותו במפעיל, מציידים אותו במכשירי הקלטה, ומתחילים לתת לו להתחבר למשפחת פליסיאן. ויום אחד הוא חוזר עם הקלטה של חגי פליסיאן, שבה חגי פליסיאן נשמע אומר, וואלה, עשינו עבודה נקייה שם בבר נוער. הראיה הזאת נשמעת כמו רעידת אדמה, זאת ראיית הזהב שחוקרי אמר תל אביב מחפשים כבר כמה שנים טובות, באותה חקירה שבשנים ההן הייתה אולי החקירה היקרה בתולדות מדינת ישראל. וכשהם מקבלים את המידע הזה, הם מתקדמים וסוגרים בתנועת מלקחיים גם מכיוונו של שאול גנון. מגיעים לשאול גנון, זאו חנק שייב מתקשר לשאול ואומר לו, שאול, מה שלומך? השתחררתי מהכלא, אני רוצה לפגוש אותך, רוצה להזמין אותך לכוס קפה. ושאול כאדם מחויב לחניכים שלו, אומר לו, בוודאי, איזו שאלה, ונפגשים בבית קפה. יושב שאול גנון מול אדון חנק שייב, ופתאום מצלצל הטלפון. הטלפון הזה כמובן הייתה שיחה יזומה בידי המפעיל של חנק שייב, ושיחה לכאורה מזוהה עם תמונתו שלא אחר מאשר בנימין פליסיאן, האח הצעיר של חגי פליסיאן, אשר לטענתו של חנק שייב הוא קורבן העבירה שבגללה בנימין פליסיאן, סליחה, בגללם חגי פליסיאן הולך לבצע את הרצח. והתמונה של בנימין מככבת בטלפון, זאו חנק שייב מראה את התמונה לשאול גנון, ומנסה לדובב אותו, אומר לו, הנה, אתה זוכר אותו, הוא היה פה בבר נוער. ושאול גנון מסתכל, אומר לו, לא, לא מכיר אותו, אני מכיר את כל האנשים שהיו אצלנו במועדון, האיש הזה לא היה אצלנו. והשיחה ממשיכה ומתגלגלת, אבל את הראיה משאול גנון הם לא מצליחים להביא, ובשלב הזה הופך את החקירה למעשה לחקירה גלויה, ומבצעים מעצרים, ועוצרים גם את בנימין פליסיאן, וגם את אחיו של חנק שייב, וגם חנק שייב עצמו עצור בכדי לא לספק מידע יותר מדי מי הוא האדם שאינו מוסר את המידע הזה, ועוצרים גם את שאול גנון. ומציבים בפני, גם בפני בני פליסיאן, אומרים לו, אתה נאנסת בידי שאול גנון, ובני פליסיאן אומר להם, אני לא יודע מה אתם רוצים, בעולם לא הייתי במועדון הבר נוער, אני לא שייך לקהילה הזאת, לא מכיר את שאול גנון, ומול חגי פליסיאן משמיעים לו את ההקלטה הזאת. הקלטה מאוד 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 משונה, מפלילה, וחגי פליסיאן לא יודע את נפשו, מבקש שעשו לו פוליגרף, מבקש, אף אחד לא מוכן לשמוע אותו. ומוגש כתב אישום. בשלב הזה חבר טוב שלנו שכבר היה בתיק במהלך החקירה, מביא אותנו לתוך התיק, ואנחנו מקבלים את התיק עם כתב האישום. משה יוחאי שמו, אותו עורך דין חבר טוב שלנו, שמבין שהוא צריך להרכיב צוות הגנה, וכשהוא מעריך את היכולות שלנו להיות סוג של שחמטאים בתיקים שצריכים להתנהל, עם גיבוש טקטיקה ואסטרטגיה, הוא מזמין אותנו לתיק. אנחנו כמובן מקבלים הררים של חומר חקירה, והדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו מגיעים לבית המעצר בכלא רמלם, כלא ניצן, ומתיישבים ומשוחחים עם חגי פליסיאן. ואני לא אשכח את הרגעים האלה, אלא היו רגעים, אני חושב, אני נזכר בהם עד היום, אלא רגעים מסמרי שיער.
אבל אנחנו לא ניגשים ומדברים עם חגי, צוללים איתו מיד לתוך הראיות, אלא מתחילים בצ'יט-צ'אט קטן, מנסים להבין מי האיש, מאיכן הוא הגיע, מה הוא עשה, איך נראים החיים שלו, איך נראו לפחות החיים שלו עד היום שבו עד החיים שלו נעצרו במעצר. והוא מספר לנו על חייו. ומשפחת פליסיאן נחשבת לא בדיוק למשפחה שכולה תלית, שכולה תחלת, אבל החריג שבה היה דווקא חגי. חגי, משום שהוריו התגרשו, התגורר עם אביו בראשון לציון, לא בפרדס קץ, ומבלה את בחרותו ואת נעוריו רחוק מאותה התנהלות עבריינית של עבריינות רחוב בשכונת פרדס קץ. הוא טיפוס אחר לגמרי, ומיד אנחנו נבין גם למה הקרקטר טייפ הזה שימש נגדו ומדוע בחרו בו. מכל מקום, כשאנחנו מגיעים לעיקר העניין, אני אומר לו, חגי, יש לי רק שאלה אחת. עזוב אותי מכל הסיפורים, לא הולך להכניס אותך, יש איכונים, יש DNA, יש טביעות אצבע. אגב, כל הראיות האלה לא היו, לא מוצאים בזירה טביעות אצבע, לא מוצאים DNA, לא מוצאים איכונים רלוונטיים של טלפונים של מישהו, לא טביעות נעל, כלום. ולכן כל מה שנותר מול חגי פליסיאן זה אותו אקדח מעשן בדמות מה שנשמע כמו הודעה מפורשת ברצח בבר נוער, עשינו עבודה נקייה של בבר נוער. אמר לו, חגי, אני רוצה להסבר לסיפור הזה. וחגי אומר לי, תקשיב, מתישהו כשאני מעט מתבגר, אני עוזב את הבית של אבי, חוזר להתגורר בשכונה בפרדס קץ, ויום אחד פוגש את זאור חנקשייב. שאומר לי, תקשיב חגי, אני יודע שאתה צריך כסף. אני יודע שיש לך עניינים כלכליים, אני אלך להציע לך משהו. עכשיו, אני יודע גם חגי, אומר לו חנקשייב, שאתה לא עבריין. אין לך מושג איך עושים עבירות, אתה כל ימיך תהיה פועל פשוט משום שעבריין אתה לא תהיה. ואנחנו הולכים לשחות באיומים איזה טמבל מעבר נוער. חגי, לא בדיוק הכיר, לא בדיוק מהקהל שקורא עיתונים ורואה חדשות, ואומר לו, טוב, המזל של חגי שהוא היה מצד אחד תמים, וגם לא בדיוק עם כישורים, בוא נאמר, נכנה אותם אקדמיים, והוא שואל אותו, טוב, מה אני צריך לעשות? אז חגי אומר לו, אנחנו נקליט שיחה, שבמסגרתה אנחנו מאיימים, על אותו אדם הבר נוער, ואני אדאג לכל היתר. והמזל של חגי שאומר לו, אבל אני לא יודע מה להגיד, מה אתה רוצה שאני אגיד? אין לי יכולת לדקלם ולאלתר סיטואציה כזאת. אז אומר לו, חנקשייב, אומר לו, אין בעיה, תקשיב. אני אשלח לך את הטקסט שלך בוואטסאפ. וואי, וואי, אוקיי? וואי. עכשיו, אנחנו לא הכרנו שום נתון כזה, לא מהוואטסאפ, ולא הכרנו שום נתונים אחרים, ולא ראינו בכל איכוני התקשורת ונתוני התקשורת שנאספו על השניים האלה. לא ראינו שום דבר שמרמז אפילו על שיחת טלפון כזאת. אבל אחרי שאנחנו שומעים את הסיפור הזה, אני בהתחלה מאוד מאוד סקפטי. זה נשמע לי מאוד מאוד משונה. או, באמת? למה כן? למה שמישהו יודע בדבר כזה? לי בתור בן אדם... את כבר מכירה את סוף הפרשה. בדיוק. זה היה נשמע מאוד מאוד משונה, שמישהו ימציא לי סיפור כזה, היינו די מיואשים, ואפילו אני אומר לחגי, תקשיב, חגי חמוד שלי, אחלה סיפור, אני חוזר עוד שבוע, תמצא לי סיפור יותר טוב, בבקשה. וחגי מסתכל לי בעיניים, בוכה, אומר לי, תקשיב, אין סיפור אחר, זה מה שקרה שם, אני לא יודע מה לעשות, אתה חייב לעזור לי, זה מה שקרה שם. אוי גאד. ואנחנו אומרים לו, אוקיי, תן לנו לחזור למשרד, תן לנו לשקוע קצת במידע שנאסף בחומרי החקירה, אנחנו נבוא אליך עוד כמה ימים. אנחנו חוזרים למשרד, אנחנו מבקשים שיאספו לנו את כל נתוני התקשורת, למעשה את האיכונים, את המידע על שיחות נכנסות, יוצאות אס-אמסים, וואטסאפים, אחד הדברים שאנחנו מיד מבחינים, אין נתוני וואטסאפ, למרות שאנחנו יודעים שהיה וואטסאפ. ואנחנו פונים לפרקליטות, אנחנו אומרים להם, תגידו, מה עם נתוני הוואטסאפ, לא הורדתם את זה מהטלפון של הלקוח שלנו? ואז אני זוכר שהם אומרים לנו משהו בסגנון, תשמעו, פנינו לוואטסאפ העולמית, ווואטסאפ העולמית לא שמה עלינו. סוג של מילת קוד, וואטסאפ העולמית לא מכירה ברפובליקת הבננות של מדינת ישראל
כמקור חוקי להפר חובות סודיות ופרטיות, וזה מה שהם אומרים לנו. אני זוכר ששנה או שנתיים קודם אני פוגש חבר שהוא חוקר פרטי, הוא אומר לי, תקשיב, יש לי מכונה חדשה, יש לי אפליקציה חדשה, מה שהאפליקציה הזאת יודעת לעשות, זה לשחזר מידע שמחקת מתוך הטלפון הסלולרי שלך. Oh my God. מי שפיתח אותה הייתה חברת סלברייט הישראלית, כמה אנשים יוצאי יחידת 8200, שנקלעו לטכנולוגיות של שחזור מידע, משום שהם לא יכלו לעשות שימוש בשום דבר אחר, שהם פיתחו, או אפילו קרוב למה שהם פיתחו בשירות שלהם, והם מפתחים את המערכת הזאת, מערכת של יחזור מידע. וואו. וכשאני נזכר בזה, אנחנו אומרים, אופה, אנחנו רוצים ומבקשים, כחלק מחומר החקירה, לקבל את הטלפון של הסוכן, משום שהטלפון הזה שמשמש להפעלתו, הוא חלק מהראיות בתיק. ואנחנו מבקשים לקבל את הברזל, ואנחנו מכינים שתי מעבדות, שבהן ידענו שיש את תוכנת סלברייט, למשטרה לא היה אותה. כלומר, המשטרה, וזה בדיעבד התחלנו להבין, זה עשה חלק מהאפקט, המשטרה הייתה נעזרת בדיוק באותן מעבדות פרטיות שאנחנו נעזרנו בהן. ואנחנו מכינים את שתי המעבדות האלה, מזמינים את הטלפון של הסוכן, של זאוחן קשייב, ודואגים גם בזמן הזה קצת לטפטף מידע. כי אנחנו לא מספרים בדיוק לאיש הולך לבדוק מה אנחנו הולכים לחפש שם, אבל הוא כבר יודע, התיק של הבר נוער אז כבר בכותרות, אנשים יודעים שאנחנו שם. וכשאנחנו מחכים למכשיר הטלפון, הטלפון מתמאמר. עוד יום, עוד יומיים, מתקשרים, מה קורה? יש לנו בקשה לחומר חקירה, מה אתם רוצים? שנלך לבית משפט עוד פעם לדרוש את זה. וכשזה מתחיל להתמאמר, אנחנו מתחילים להריח שמשהו מוזר קורה שם. ואז אני לא אשכח את זה, יש איזה יום שבו אנחנו יושבים מתחת למשרד, ליד בית המשפט בתל אביב, ומקבלים טלפון מהפרקליטה שמנהלת התיק, לימים תהיה פרקליטת המחוז, והיא מתקשרת. היה די מוזר לקבל מן הטלפון כזה, והיא שואלת, איפה אתם? בדיוק היינו שלושתנו, כל הצוות, אני, עורך דין משה יוחאי, עורך דין יוגב נרקיס שותפי במשרד, ואנחנו שואלים אותה, מה זאת אומרת, איפה אנחנו? למה זה חשוב? היא אומרת, לא, כי אני צריכה שתבואו אלינו לפרקליטות. אמרנו, אין בעיה, תכף נעלה למשרד, נפתח יום. אני אומרת, לא, הבנת. עכשיו. אנחנו מסתכלים אחד על השני, גומרים לשתות את הקפה שם למטה. נזזים. והולכים את אותם 100 מטר מאותה רחבה של מגדל המוזיאון לפרקליטות, מרחק של רחוב שם, בבית הדר דפנה, ואנחנו עולים לפרקליטות המחוז, ונכנסים שם לחדר, ואנחנו רואים את פרקליטת המחוז, למעשה את המחליפה שלה אז בתקופה היא, חיוורת. אני מעולם לא ראיתי אותה חיוורת. כל הפעמים שהייתי צריך לבוא ולהתחנן להסדרי טיעון, היא תמיד הרגישה על הסוס, ואם אנחנו הגענו לבקש הסדר טיעון, תמיד כנראה שאנחנו היינו מתחת לסוס. והיא הייתה מאוד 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 חיוורת. משהו התהפך שם. כן. והיא מסתכלת עלינו, ובקול מאוד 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 שקט, היא אומרת לנו, קראתי לכם פה, בעניין של הבר נוער. היא נושמת עמוק ואומרת, אנחנו חושבים שנעשתה טעות מאוד מאוד גדולה בתיק הזה. אנחנו מסתכלים עליה ואנחנו אומרים לה, מה הסיפור? אז היא אומרת לנו, בחנו את הטלפון שאתם ביקשתם לבחון, כי הם הבינו שהם צריכים להקדים אותנו בצד, וראינו שעד המדינה שלנו, הסוכן, מוחק קבצים מהטלפון. ולא סתם קבצים, קבצים בדיוק שיכולים להיות במרווח השעות שנוגעים לתקשורת הזאת. אגב, אני אקדים עוד מילה, כשאנחנו חוזרים מאותו ביקור מחגי פליסיאן ומגיעים למשרד, אנחנו מבקשים לראות את נתוני התקשורת, אנחנו באמת רואים משהו מאוד מאוד מוזר, וזאת הסיבה שהזמנו את הטלפון. כי אנחנו רואים שחגי פליסיאן וזהו חנק שייב, כל הזמן משוחחים בטלפון. באמת, כמו איזה שתי ילדות מכיתה וב,
ודווקא סביב אותה פגישה שידענו מתי נעשתה, סביב הפגישה שבה נעשית אותה הקלטה מפורסמת של עשינו עבודה נקייה בברנועה, אנחנו רואים זה מין חור שחור. וכנראה את מה שאנחנו מבינים, גם הפרקליטות מתחילה להבין, והם מבינים שאם הם לא יוציאו את זה החוצה לפנינו, אנחנו נוציא את זה ותהיה להם בעיה, זה יהיה יום כיפורים שלהם. וכשהם עושים את הבדיקה באמצעות, עוד מסתבר אחרי זה, אותה מעבדה, כי הם אמרו, רגע, אם הם הולכים לבדוק את זה במעבדה ההיא, הם יודעים משהו שאנחנו עוד לא יודעים, והם מבינים משהו שאנחנו עוד לא הבנו. באמת הדבר הראשון שמצליחים לראות, עוד לפני שמצליחים לשחזר חומרים, הם רואים מחיקה. מחיקה של חומר. עכשיו תביני רגע, סוכן שמופעל, כל מה שקורה סביבו צריך להיות מתועד. על אחת כמה וכמה שיחות עם היעד שלו. וכשהם הבינו את זה, הם התחילו להבין שהם בבעיה. אמרו, תקשיבו, עוד לא סיימנו את הבדיקה, כי מסתבך איזה שהם עוד לא הצליחו לשחזר את כל המידע, אבל הם מבינים שהם צריכים עכשיו למזער נזק ומהר. אמרו להם, תקשיבו, עכשיו יום שלישי, מחר יום רביעי בבוקר, תסכימו בבקשה שהלקוח שלכם יצא לחלופת מעצר עם מיזוק אלקטרוני, אוקיי, לפחות שלא יישב במעצר, כי אנחנו מבינים מה זה הולך להיות. ואנחנו נותנים להם את ההסכמה, והם אומרים לנו, תעשו לנו טובה, אל תפנו לתקשורת בינתיים. אנחנו מסכימים, כשאנחנו יורדים למטה, משום מה, כבר כל התקשורת יודעת מזה. עומדים שם כבר צלמים ומחכים לנו. שזה די מדהים. איך זה יכול להיות באמת, אורון, שלפעמים התקשורת יודעת דברים לפני? איך זה יכול להיות? אבל היא רק התקשרה אליכם, וזה אתם והיא. איך זה יכול להיות? לא, את יודעת, הם בצוותים קצת יותר גדולים, מה שאת חושבת. אוקיי. אוקיי, מישהו. מספיק אחד, אתה אומר, אוקיי. מספיק אחד. תשמעי, אני חושב שזה לא סוד שמחלת ההדלפות מחדרי חקירות בדרך כלל מתחילה או מאנשי חקירות או מאנשי פרקליטות, למרות שבאשימים בדרך כלל את הסנגורים בזה, אבל אני חייב לומר שזה לא באתוס שלנו. אנחנו לא מדליפים מחדרי חקירות. אנחנו חושבים שלהיות נאמן ללקוח, זאת המשימה העליונה שלנו, ולהדליף מתוך חדרי החקירות אף פעם לא באמת משרת את האינטרס שלו. עכשיו, מקום יומיים אחר כך הם מצליחים לשחזר את אותה הודעת וואטסאפ מפורסמת שכתוב שם, חגי תגיד ככה, נקודתיים, וואלה עשינו עבודה נקייה שם בבר נועה. וזה היה מדהים. זה היה מדהים. Oh, עכשיו, בעקבות זה כמובן, זאת רעידת אדמה. תחשבי, אדם מפוקפק מצליח לקחת את יחידות העילית של משטרת ישראל, להוליך אותם באף, לשכנע אותם באיזשהו סיפור שאין שום ראייה חיצונית, מצליח לייצר את הראייה, והראייה הזאת הופכת להיות כתב אישום. ואם לא היינו מנסים לפצח את זה דרך שם, מאוד יכול להיות שחגי פליסיאן היה יושב היום 12 עולם. בסופו של דבר, חגי פליסיאן מזוכה, מקבל פיצוי די גדול, הוא יושב תקופה במעצר, וגם עצם העובדה שסכנה של 12 עולם עומדת מעל הראש שלו, זיכתה אותו בפיצוי מאוד מאוד מכובד. אבל מהמקום הזה, אחרי שמסתיים את פרשת הבר נוער, יוצר איתנו קשר שאול גנון. ושאול גנון הוא האיש שנותר מאחור, ואני רוצה לספר עליו כמה מילים. אם אתם זוכרים, סיפרתי לכם על הרגע שבו מבצעים מעצרים, אחרי שאוספים את ראיית הזהב הזאת לכאורה מפיו של חגי פליסיאן, אחרי שעושים את אותו תרגיל שלא מצליח לשאול גנון, עוצרים את כל האנשים האלה ועוצרים גם את שאול גנון. ומתחילים לחקור אותו בצורה איומה ונוראה. כמו פושע. נכנסים על התחתונים. ומתחילים לחקור על ההרגילים המיניים שלו, ומפשיטים אותו מכבודו באחת החקירות, אני חושב, הכי מבזות שאני ראיתי. ומנסים לעשות עליו כל תרגיל חקירה שרק אפשר, ושואלים אותו מה הטעם שלך, ומה אתה אוהב, ומראים לו תמונה של בני פליסיאן, ואומרים לו, אתה רואה? הבחור הזה היה אצלך בבר נוער, ואתה אנסת אותו, ובגלל זה הגיע המשוגע כמו חגי פליסיאן, ורצח את החניכים שלך. ושאול עומד על הרגליים האחוריות, ואומר להם, רבותיי, לא ולא ולא, ואני לא מכיר את האיש הזה. הוא מעולם לא היה פה במועדון, אני מכיר את כל האנשים האלה. ובשלב מסוים הם עושים עליו תרגיל חקירה מאוד בכוער, אומרים לו, תקשיב. בני פליסיאן, אותו קורבן, לכאורה, יושב כאן בחדר ליד, והוא הרגע הודה שאתה אנסת אותו.
שכמובן זה היה תרגיל חקירה, לא היה שום דבר מאחורי זה. ושאול ממשיך להתעקש, וכשהם רואים שהם לא יצליחו להביא את זה מהדרך הזאת, הם מחליטים לשנות טקטיקה, והמשטרה באה אליו ואומרת לו, תקשיב טוב, שאול, אם אתה, שאול גנון, לא תיתן לנו את המניע, לא תודה בזה שאתה פגעת מינית באחד מהחניכים שלך, האנשים שרצחו את החניכים שלך בבר נוער ילכו הביתה, ישתחררו, וזה הכל יהיה על המצפון שלך. והתרגיל הזה, במובן מסוים, עושה את שלו. ואז שאול עוזר להם וממציא להם סוג של סיפור, שאגב, כשאנחנו מקבלים את חומר החקירה וקוראים את העדות של שאול גנון, לפני שהכרנו אותו, אנחנו אומרים, מה זה השטויות האלה? מה זה? זה לא, זה נראה כמו הדבקה של cut and paste של 10 מקורות, לא מסתדר עם שום דבר, לא מסתדר עם תאריכים, לא מסתדר עם זמנים, לא מסתדר עם כלום. ושאול עוזר להם לבנות גרסה כזאת, מנסה להבין מה באמת, למה באמת החוקרים זקוקים, מספק להם משהו כזה, והם מוכנים לעשות איתו איזה סוג של הסכם, על כך שכמובן הוא לא יעמד לדין. וכשנסגרת פרשת פליסיאן, שאול גנון נותר עם תיק פתוח, וואו. אוקיי? מעוקב יציאה מהארץ, והוא נחשב לאיש הבזוי והנקלה של הקהילה. ושאול אומר לנו, תקשיב, עשו צדק עם פליסיאן, אבל מה איתי? אותי הרגו. אף אחד לא מוכן להזמין אותי לארצות, אף אחד לא מוכן להזמין אותי לעבוד. בכל מקום ששומעים שיש איזה כנס שבו אני משתתף, אנשים מבטלים את הכנס ברמות האלה. ואנחנו חושבים שבאמת המלאכה שלנו באותו תיק הברנואר לא תושלם אם אנחנו לא נעשה את זה. ואנחנו נוטלים עלינו את התיק הזה. ומנהלים מאבק של משהו כמו שנתיים, שנתיים וחצי. עד שבסופו של יום הפרקליטות לא מוכנה באמת להודות בטעות שלה עד הסוף, אבל סוגרת לו את התיק, משיבה לו משהו מכבודו, משלמת לו פיצוי. ומהמקום הזה שאול גנון בפעם הראשונה יכול בחזרה לזקוף את הראש שלו. עכשיו, אני חושב ש... אני רוצה לשאול אותך שני דברים שקשורים למה שאני מקשיבה בסאבטייטל של מה שאתה אומר. אם הוא שלא עשה ולא כלום, המציא סיפור שעזור לו להמציא כדי to let go, לשחרר את זה, האם זה משהו ש... זה איזושהי שיטה רווחת, שיודעים כן. עליה, היא מוכרת, כן, שעוזרים כן. לאנשים, ולמה זה לגיטימי? למה זה קיים? עכשיו שאלה נאיבית שזה, למה בן אדם שלא עושה כלום צריך להסכים לקנות איזה סיפור כדי לסיים תיק, למה בן אדם כזה צריך לחטוף את זה? לדעת היה פילוסוף נודע של המדע בשם קארל פופר. וקארל פופר אמר, אם אנחנו רוצים לבחון תופעות ולהטיל בהם ספק, אנחנו צריכים לנסח כל רעיון שלנו כתזה, ולהעמיד את התזה הזאת בניסוי מסכן. אוקיי? לצערי, לא תמיד מעיזים גורמי חקירה להעמיד תזה שמתאהבים בה בניסוי מסכן. אגב, להעמיד את התזה בניסוי מסכן זה לעשות בדיוק את מה שאנחנו עשינו כצוות הגנה, כבר אז בחקירה המשטרתית. לא איזה להעמיד את הגרסה של חגי, שאומר להם, חבר'ה, לא רק שזה מה שהוא אומר לי, ואני מת שתעשו לי פוליגרף, ואני מתחנן שתבדקו את הטלפונים, הם לא עושים את זה. עכשיו, אני חייב להגיד שהיו עוד כמה קולות בקרב חוקרי משטרת ישראל, היו שם כמה קצינים ספקנים. ואנחנו ראינו שלאט לאט מזיזים אותם הצידה מהתיק. הם מותירים את האנשים שלהוטים לאמץ את התזה של זהו חנק שי, ולא מעיזים, לא מעיזים לאתגר אותה. עכשיו, תראי, את יודעת, רצון לפענח תיק מהסוג הזה לפעמים יכול להעביר גם את החוקרים הביקורתיים ביותר על דעתם. ואנחנו ראינו את הלהיטות הזאת, כשאני לא אשכח איזה מסיבות עיתונאים עושים כל ראשי המחוזות, והמפכ"ל, ואפילו ראש ממשלתנו ביבי נתניהו מברך על הפיצוח של תיק הבר נוער בזמנו. והבנו מאיפה היו הלחצים.
ואני חושב שזה אחד מהלקחים הכי גדולים שאנחנו צריכים ללמוד. אגב, אני משוכנע שגם בארצות הברית זה קורה, אולי אפילו יותר. אולי אפילו יותר. את יודעת, מהבחינה הזאת, מדינת ישראל באמת מדינה שבטוח להסתובב בה בלילה, אני לא בטוח שאני יכול לומר את זה על כל מקום בארצות הברית. ברור שלא. אבל הלהט לפענח תיק, ולפעמים גם במחיר של חיי אדם וחירותו של אדם וכבודו של אדם, הלהט הזה לפעמים מונע חוש של ביקורת. ואני חושב שהטלת ספק... פספוס קצת. הטלת ספק היא הכלי המרכזי שלנו. ולא ייתכן שגורמי חקירה יעסקו בביצור תזה. להפך, גורמי חקירה צריכים לעסוק במיטוט של תזה. אם הצלחתם לאסוף ראיות, תאספו דווקא ראיות שמאתגרות את התזה שלכם. אם הראיות האלה לא יצליחו לאתגר את התזה, סימן שהתזה נכונה. אני לא יודע מה לקחים נלמדו. אני יודע אבל ש... איזה אופטימי אתה. אתה חושב... אני יודע שבשבילי כסנגור זה היה משבר אמון מאוד מאוד קשה ברשויות. אני דווקא חייב לציין שמי שמיד הבין שנעשתה שם טעות, אתה דווקא מי שהיום מפרקטת המחוז, זה מחת הדין אושר הגז, שברגע שהיא הבינה שמשהו שם לא מסתדר, היא הראשונה שאמרה עכשיו לתקן. אבל אני לא חושב שכולם היו שותפים לדעתה, אני חושב ש... העובדה שאדם כמו אושרה ניצבת היום, שם בראש המערכת, גורמת לי לפחות כאזרח לישון קצת יותר טוב וקצת יותר בשקט. איזה כיף זה. אתה יודע, לקראת הרעיון שלנו, קראתי כל מיני דברים בגוגל, ואז הבנתי שיש איזושהי, כאילו שיש מדינות שמעדיפות שאדם, הוא חף מפשע עד שלא מוכרחים אחרת, ויש מדינות שמכתם אותה, קודם כל, השם ותוכיח אחרי זה את חפותך. זאת אומרת, משהו בגישה המשפטית על אזרח, על אזרח או על מי, כאילו, זה קודם כל לאסור מישהו ואז, או הוא, הוא משוחרר, הוא חף עם פשע, עד שנוכיח אחרת. זה עניין תרבותי. זה עניין תרבותי, משום שבכל המדינות, הכלל אומר שצריך להוכיח אשמתו של אדם מעבר לספק סביר. לא מעבר לכל ספק סביר, אלא מעבר לספק סביר. עכשיו, המינוח הזה הוא מינוח אקדמי. אני לא חושב שהוא באמת מתקיים, אני רואה כל כך הרבה תיקים שבהם ברור לי שספק סביר יש, אבל בסוף יושב אדם. אם זה אצלנו שופט מקצועי, אם זה שם אצלכם, הרבה פעמים זה חבר מושבעים, נכון. אם זה לא בנץ' טרייל, וצריכים להחליט שהם חושבים שיש להם סוג של ספק בלב. אני חושב וגם שאצלכם... וגם ספק וגם סביר, הם שתי מילים מאוד... אלה מילות קוד, זה לא באמת עברית. זה לא באמת עברית. לא, מאוד מעובר, מה זה סביר? אתה מבין? המינוח התיאורטי אומר, ספק סביר זה ספק שנטוע בחומר הראיות, שאני מצליח להקים אותו מתוך חומר הראיות, זה לא רק טענה, אוקיי? אוקיי. אני חושב שאחת הבעיות במערכת המשפטית שלנו, שהיום מקבלת סוג של תיקון, היא החברות של הרבה מאוד מאנשי השיפוט, שהם לרוב מגיעים מתוך המגזר הציבורי, הם לרוב טובים, אנשי פרקליטות, אנשי תביעות, ולטעמי זו תמונה שלא מספיק מאזנת זכויות אדם ואזרח. כשאני מסתכל על המערכת בארצות הברית, לפחות במערכת ששומעת תיקים פליליים, אז המערכת הזאת קודם כל מורכבת מסדרות העם. האנשים שלא מגיעים מתוך מערכת מסוימת, לא רואים כל יום וכל היום את כל השקרנים ואת כל הרמאים, הם לא כל כך ציניים, והם מוכנים לשמוע אולי בנפש יותר חפצה טענות של אנשים שנמצאים במשפט פלילי. עכשיו, דיברנו קודם על הפודקאסט שאני עושה היום, אולי אני אתן כמה מילים, ואני קצת אספר גם קצת איך זה מקשר אותנו לארצות הברית, לאנגליה. בשנתיים האחרונות אני הוזמנתי על ידי מה שהיה פעם, כל ישראל, תאגיד השידור כאן, ערוץ אחד אצלנו, למעשה ערוץ השידור הציבורי, שעושה הפקות נפלאות, הפקות דרמה והפקות תעודיות והפקות דיגיטל, ואחד הדברים שהם מבינים שצריכים בהם דריסת רגל, זה אותו עולם של פודקאסטים. יש משהו בכלל ברדיו והיכולת שלך במשך 50 דקות לפרוס משנה, שיכול להתקיים רק ברדיו. טלוויזיה היא על פתיל קצר, ותכנים איכותיים מאוד מאוד קשה למצוא.
והעולם הזה של הפודקאסטים מאפשר לאנשים שיש להם משהו מעניין לומר לי, לשטוח במשך שעה את הדברים המעניינים. ותמיד התעניינתי בהיסטוריה של המדינה, ובכלל בהיסטוריה של המרחב שלנו, והצעתי מתישהו לכאן לעשות סדרה של פודקאסטים על משפטים מכוננים, גם של מדינת ישראל, אבל גם כאלה שייצרו אצלנו איזשהו שינוי תודעתי. ומהמקום הזה, פודקאסט שנקרא משפט חוזר, אגב אפשר לראות אותו גם בעמוד ההסקטים, ככה נקרא פודקאסט, הסקט, עמוד ההסקטים של כאן, משפט חוזר, אפשר למצוא אותו בספוטיפיי, אפשר למצוא אותו באפל מיוזיק. אני חושב שברוב תוכנות הפודקאסטים אפשר למצוא את משפט חוזר. אתה יודע מה סיכר לי כשקראתי על זה? אמרתי, איזה קטע, זה לא שאתה עכשיו עובר חקירה והולך למשפט ומגן או זה, אתה כאילו שופט או מעיין שוב במשפט שכבר קרה, שאתה כבר יודע עליו הכל, אתה כבר יודע את הסוף שלו, יש בזה משהו כמו משהו מציצני? זה סוג של פוסט מורטם. אני מוציא מה שנקרא, איך זה נקרא? זה נקרא אקס הומינם, זה ממש לעשות, להוציא גבייה שכבר הפכה להיות שלד מהקבר ולעשות לו נתיחה. ואחד המשפטים שתמיד רידקו אותי היה משפט רוצחי ארלוזורוב. מכמה סיבות, גם משום שהוא נותר בלתי פתור, גם משום שהוא נעשה עוד בתקופת המנדט הבריטי, וגם משום שהוא מושא לכל כך הרבה תיאוריות קונספירציה, אבל גם משום שיכולנו ללמוד עליו משהו באשר לאופן שהמערכת השיפוטית והשלטונית שלנו תמשיך להיות כירושה בריטית גם בימי המדינה. והסיפור של משפט רוצחי ארלוזורוב היווה הצצה מאוד מאוד מעניינת לשורשים שלנו גם כמדינת חוק, משום שמסתבר שהמשפט הזה נוהל כמיטב הצדק האנגלי. מגיעים לכאן חוקרי ה-CID וחוקרי המשטרה הבריטית, וממש סקוטלנד יארד במזרח התיכון המיוזה, מה נקרא סקוטלנד יארד בסנדלים, ועושים חקירה מאוד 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 מקפת. לא שהיא חפה מבעיות, אבל הבעיות של החקירה האלה מוצפות בבתי המשפט. בבתי המשפט שבהם יושבים לורדים בריטים ושופטים בריטים, אגב, לא רק גם שופטים יהודים וגם שופטים ערבים, כמיטב המחזור. אומר לורדים, ואני רואה את אלה עם הטלטלים הלבנים האלה. ממש... פיוט. אוקיי. והם לא מניחים עד שהם מבררים עד תום. למעשה, מי שהואשם בפרשה הזאת, אדם בשם אברהם סטבסקי, יחד עם אדם נוסף בשם צבי רוזנבלט, צבי רוזנבלט מזוכה בערכאה הראשונה, סטבסקי נידון למוות. וכששואלים אותו אחרי הכרעת הדין, מר סטבסקי, האם יש לך משהו לומר, מדוע לא לגזור עליך עונש מוות, הוא עונה למתורגמן שמתרגם מיידיש לאנגלית, הוא אומר להם, אני בוטח בצדק האנגלי. וסטבסקי מגיע לבית המשפט העליון האנגלי שיושב אז במגרש הרוסים בירושלים, ושם הוא מזוכה. באופן שמותיר את הפרשה הזאת, קצת כמו פרשת הבר נוער, בלתי פתורה. מה שהיה מאוד מאוד מעניין, זה היה לפגוש את ילדיהם של שני הצדדים הניצים, שפרשת ארלוזורוב מתחילה ברצונו של חיים ארלוזורוב להציל יהודים. הוא עושה את זה באמצעות עסקה עם השטן. הוא קוראת ברית. מאוד פונקציונלית עם אנשי המשטר הנאצי של שנות ה-30 לפני השואה, והוא מבין שיש כאן הזדמנות להעלות קבוצה יהודית גדולה ואיכותית, יחד עם כסף ויחד עם סחורות, כי אחרת אם הם נשארים בגרמניה, הם המשיכו להיות קורבנות של רדיפה ושל נישול ושל... שלילה של כל זכות שלהם כאדם, כאזרח, כבעל מקצוע, ולכן הוא קורא את ההסכם הזה, שאגב, גם לאחר מותו של ארלוזורוב בסוף משתכלל, וזאת אותה עלייה יקית של שנות ה-30, אבל יחד עם הפעולה הזאת של חיים ארלוזורוב, שלמעשה משמש כסוג של שר חוץ באותה ממשלה של היישוב העברי בסוכנות היהודית,
מה שלימים יהפוך לממשלת ישראל, מקבל אופוזיציה מאוד מאוד קולנית. מי שעומד בעיקר מהצד השני, זה אדם בשם אבא אחימאיר. בנו יעקב אחימאיר, לימים יהיה איש כל ישראל, איש מוכשר, איש מעניין, איש מרתק. ולצורך הפודקאסט הזה ראיינתי מצד אחד את בנו של חיים ארלוזורוב, שאול ארלוזורוב, אדם מבוגר מאוד אבל צלול, ומספר את הסיפור של אביו ושל אמו, שהייתה למעשה עדת הראייה היחידה לרצח. ומן הצד השני את סיפורו של אבא אחימאיר, שיעקב אחימאיר הבן יודע לספר עליו, משום שאבא אחימאיר כסוג של איש של פובליציסטיקה, מפרסם כל יום בעיתונות שמזוהה עם עיתונות הימין, עם עיתונות של ביתר, מילים מאוד מאוד חריפות בגנותו של חיים ארלוזורוב, ואפילו מעניק כותרת, אם אני זוכר נכון, ברית בן גוריון, ברית בן גוריון, סטלין והיטלר, משהו בסגנון הזה. כלומר, אתם אנשי השמאל, קראתם ברית עם הנאצים, וכל מי שקורא את הכותרת הזאת, מבין שצריך לעשות משהו, בעיקר אם אתה אדם מאוד מאוד אידיאולוג. והאדם הרע הזה בין שתי המשפחות האלה, משפחתו של אחי מאיר, משפחתו של ארלוזורוב, והאדם הרע הזה לא שכח. ועד היום יש להם סוג של חשבון פתוח, שניהם אנשים מבוגרים, חצו מזה כבר את גיל ה-80 שלהם, ועד היום יש להם ויכוח מאוד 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 עיקש. זה כנראה לא עובר. כשאני מסתכל על זה, אם אנחנו מנסים להבין מה היא אחת מן הטראומות המכוננות של החברה הישראלית, עוד לפני שהיא ישראלית, ללא ספק פרשת ארלוזורוב היא אחת מהן. לנסות להבין עד היום את האדם הרע שיש בין ימין לשמאל, לפחות ימין לשמאל אידיאולוגי, אני חושב שזוהי נקודת ציון מאוד מאוד משמעות. נקודת יציאה טובה להיאחז ולבדוק. אני רוצה לשאול אותך לפני שנצטרך לסיים, אולי זה יסגיר את גילי, אבל משפט אייכמן למשל, זה משהו שאצלי בבית, אני ילידת 63. די, נו, זו תשובה לפני או אחרי מעם? לא, לא, אני ילידת 63, אני אישה בת 57 וקצת, אבל כשאני הייתי קטנה, הבית שלנו היה עם הרבה מאוד שיח על, על אייכמן, על הרדיפה של הנאצים, על כן לוותר, לא לוותר, להניח, להמשיך לחפש, לא להמשיך לעזוב את ההיסטוריה, להביא אותם לדין, כאילו זה היה איזשהו נושא אצלנו בבית, כאילו. באמת אני החלטתי בפודקאסט לסקר גם את המשפט הזה, אבל החלטתי לסקר אותו מזווית שלא סוקרה. כל הרעיון הוא לנסות ולהביא את מה שעדיין לא נאמר. ותמיד רתקה אותי אותה דמות של הסנגור של אייכמן. דוקטור רודר. אני זוכרת אותו. בתור ילדה אני זוכרת אותו בטלוויזיה. אבל מסתבר שהמון דברים שוחררו לפרסום רק בשנים האחרונות. משום שרוברט סרווציוס, שעושה את הופעות הבכורה שלו בסוף שנות ה-40 במשפטי נירנברג, מגן על פושעים נאצים, מכיר טוב את עולם התוכן של אותן עבירות חדשות שלא היו קיימות אז, עבירות נגד משפט העמים, ועבירות של רצח עם, ועבירות שונות שעדיין, שלמעשה מתגבשות רק אחרי מלחמת העולם השנייה. הוא עושה את הסטאז שלו בתוך המשפט הזה. וכשמשפחת אייכמן מציעה אותו להגן עליו, קודם כל העניין הזה מגיע לשני מקומות. מגיע קודם כל לשירותי הביטחון, השבק, אז עדיין אין מוסד, מי שחוטף את אייכמן למעשה עוד אנשי שבק, המוסד יקום רק אחר כך. אבל מגיע ללשכתו של איסר הראל וללשכתו של בן גוריון. ובן גוריון, משום שראה במשפט הזה סוג של כלי חינוכי, אגב למורת רוחם של השופטים שיושבים בתיק, שאומרים לו, סליחה, אנחנו לא פה לחנך, אנחנו רוצים לנהל משפט פלילי, תדלו משפט פלילי כמו שצריך. אבל הממשלה, ובעיקר בן גוריון, מאוד מאוד מודאגים. מי זה הסרווציס הזה שרוצה להגיע לפה?
ופה מסתבר, ואת זה אנחנו מספרים בעריכות שם בפרק, בשני הפרקים של הפודקאסט על רוברט סרבציוס, על חקירת השבק שמתנהלת בעקבותיו. ולמעשה מגבשים חוות דעת ומביאים עליו מידע גלוי וסמוי, ומנסים להבין מי האיש הזה. ונחשים מה? בשלב מסוים מגיעה איזושהי חוות דעת של מישהו שמכיר את סרבציוס, ושואלים אותו, מה אתה חושב עליו? והוא אומר, אני חושב שהוא סנגור בינוני, עייף וזקן. ואז, לדעתי, מסתכלים על זה בממשלת ישראל, ואומרים, טוב, אין בעיה. תנו לו לבוא להגן על אייכמן. כשמסתכלים באמת על ניהול המשפט, הוא נהג כמו סוג של ג'נטלמן מברלין. אתה מאוד מאוד מנומס, שוחל הרבה מאוד כבוד, אבל הוא לא מעז לקלקל את החגיגה. אחד האנשים המרתקים שראיינתי לא מעט לפודקאסטים היה מורי ורבי אביגדור פלדמן, שאמר בפודקאסט משהו מאוד מאוד מעניין, כמובן הוא מצטט, אני חושב את אחד הדרמטורגים, נדמה לי זה אכילאוס שאומר את זה, שההיסטוריה חוזרת על עצמה פעם ראשונה כטרגדיה ופעם שנייה כפרסה. ולכן ההשוואה המתבקשת הייתה עם משפט דמיאניוק שמתנהל כמעט 30 שנה מאוחר יותר, וכבר מתנהל כפרסה. כי מה שאפשר היה לעשות כמשפט ראווה בשנות ה-60 עם סנגור שמכבד את כללי הטקס, אי אפשר לעשות כבר עם פראי אדם שחרטו על דגלם הגנה של זכויות אזרח. וחרטו על דגלם בדיוק כמו שקרה בפרשת הברנוע, את הצורך לבוא ולהטיל ספק. יש לנו עוד פרק מרתק על פרשת זיו. לפני שנעבור אליו, אני חייבת להציץ, וואו. קודם כל, תודה רבה לכל מי שאיתנו, אני מודה מאוד מראש, ותודה רבה לכל מי שכתב רואים ושומעים, תודה רבה. שוורץ שלנו התותח, מי זאת? אלינורי ברטה גרשון. אמרה שאת התותח. אמרה. ויפה. לא, אל תעשי לי פדיחות עכשיו, לא את כל... לא, יפה טוענת שאדום מתאים לי, תודה מתוקה שלי. יפה צודקת. בואי נעשה ככה, את תקריאי את השבחים שלך ואת שלי, תראי לי אחר כך. לא, אני רוצה להקריא את שלך. לא, לא. זה מביך. אז אמרו שאתה מקסים. אל תאמיני להם. אני אבדוק את זה. אני אבדוק את זה. אנחנו נענה אחרי זה, תודה רבה, באמת תודה רבה לכל מי שאיתנו. יש לנו 8 דקות אחרונות, בואו ננסה לעשות איזשהו פינאלה של, של א', של הפודקאסטים, חשוב לי מאוד שהציבור ידע איפה שומעים אותם, ומה סוג הדברים שאתה, איך אתה בוחר את הקייסים שאתה רוצה לשוחח אליהם, מה מושך אותך שם, לעשות את המשפט חוזר הזה של הפודקאסט, אני אגיד לך, אני חושב שהעניין שלי גם בהיסטוריה של מערכת המשפט, שתמיד קשורה לזרמי עומק של חברה, זה לעולם לא יהיה מנותק. הגיע מהרצון להבין מדוע המערכת שלנו היום נראית כמו שהיא נראית, חושבת כמו שהיא חושבת, פועלת כמו שהיא פועלת. ואני חושב שאחת המסקנות המעניינות שהגעתי להם זה שבכדי לנסות ולפצח מערכת כזו, גם בשביל לתפקד בה נכון יותר כסנגור, כעורך דין, בין אם זה בתיק פלילי שאני מנהל, או בתיק אזרחי שאני מנהל, או בתיק משפחה שאני מנהל, זה לנסות ולהבין מה הן בעיקר הטראומות המכוננות של מערכת כזאת. ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים למשל על חברה אמריקאית, אז ללא ספק אני חושב הטראומה המכוננת שלה בשנות ה-70 של המאה ה-18, כשמתחוללת המהפכה האמריקאית, מלחמת העצמאות האמריקאית, הם חוששים מאותו מלך, המלך ג'ורג' השלישי, שהוא מאוד קפריזי. היום אנחנו יודעים מדוע, משום שהוא היה חלה בניקוי נפש, הייתה לו פורפיריה, ולכן כל ההחלטות שלו מאוד קפריזיות. וכשרואים את זה, המתיישבים האנגלים לימים אנשי ארצות הברית של אמריקה, הם אומרים, אנחנו פוחדים מהביוז של כוח. ולכן המודל שלנו הוא מודל חוקתי שאנחנו מכנה אותו לימים מודל החשד, אומר בכל מקום שיש ריכוז של כוח אנחנו צריכים לחשוד, אחד, ושתיים אנחנו חייבים להציב לו איזונים ובלמים. גבולות. איזונים ובלמים, ולכן אני חושב המערכת שלכם
שהיא במידה מסוימת דומה למערכת שלנו, משום ששתיהן הגיעו מתוך המערכת של המשפט האנגלי, ומה שיפה במשפט האנגלי, ואני חושב זה חלק מהתרבות האנגלית, ולא סתם כשאתה רואה דיונים בפרלמנט, יש לך ממשלה ואופוזיציה, והוויכוח הער ביניהם הוא חלק מהלגיטימיות של המערכת הפוליטית והחברתית שלהם. אפשר להגיד ואפשר להטיל ספק ואפשר לענות, ואני חושב זאת אחת הסיבות שכשאירופה במאה הקודמת נופלת כמעט מדינה אחר מדינה לכדי משטר דיקטטורי, באנגליה זה לא קורה. וגם בארצות הברית זה לא קורה. כי התפיסה הזאת היא שמאפשרת תחרות, וזה מה שעומד בבסיס השיטה, גם המשפטית האנגלו-אמריקאית, וגם הגיע למזלנו אלינו, מאפשרת לך להתחרות. מאפשרת השיטה הזאת בכונה שיטה אדברסרית, שני צדדים מתמודדים. אגב, כמו באקדמיה טובה, יש לך תזה, בוא נאתגר אותה באנטיטזה, בסוף תצא ממנה סינתזה. ולכן השיח החופשי הזה, נטול מורה, נטול מסו פנים, בין שני צדדים שכל אחד מותח עד קצה גבול היכולת את מקבילית הכוחות לצד שלו, מאפשר תרבות דמוקרטית, תרבות ליברלית. אז כשניסיתי להבין מהי הטראומה המכוננת של מדינת ישראל, מצאתי כמה כאלה, ואני חושב שאחת הסיבות שיש אמון מאוד גדול, לפחות עד השנים האחרונות, גם במערכת המשפט, אבל בעיקר במשטרה. מדוע יש רצון כזה לקנות או לשתות בשקיקה הדלפות של, של, של פרקליטות או של משטרה, וכשסנגור יאמר את זה, יגידו למה אתה מדבר. אתה עכשיו מגן על איש רע. אני חושב שזה הגיע ממקום של אותו דור שמביט על ימי האין מדינה, והם פוחדים שאם אנחנו ניתן יד לפגוע בלגיטימיות של מערכת המשפט והפרקליטות והמשטרה, לא תהיה מדינה. ומזה הם פחדו. עכשיו, זה הוביל לטעמי לתוצאה מרחיקת לכת, שבה הפסיקו להטיל ספק. היום, אני חייב להגיד שמסיבות אחרות מטילים הרבה מאוד ספק ביושרה של המערכת. עכשיו, אני לא רוצה להטיל ספק ביושרה של המערכת, אבל אני חושב שעצם ההעלאה של ספק, דורשת מהמערכת המשפטית והמשטרתית, ובכלל זה יכול להיות בתיק אזרחי, זה יכול להיות בתיק פלילי, לבדוק את עצמה שוב ושוב, ושוב ולקבל ביקורת. נכון. זה מנקה את זה קצת יותר. זה הופך את זה לפחות מוטה. אין דבר אחר, אנחנו עוסקים בדיני נפשות. נכון. עוד משפט מרתק שעסקתי... המשרד שלך, אורון, מתעסק גם בפלילים וגם... באזרח, כאילו אתם נותנים שירותים לכל... המשרד שלנו עוסק למעשה בליטיגציה. לתפיסתנו, ליטיגציה היא מקצוע בפני עצמו. מהי ליטיגציה? אותו עולם שבו אנחנו מייצגים בעיקר בפני ערכאות שיפוטיות. אנחנו עוסקים בעולם תוכן מאוד מאוד רחב. כמובן שהמחלקה הפלילית שלנו תמיד תהיה חלון הראווה, אבל לא רק אנחנו מוצאים את עצמנו לא אחת עוסקים בהליכים של מעמד אישי. אגב, לא מעט אמריקאים, ישראלים אמריקאים מבקשים שאנחנו ננהל את העניין המשפטי שלהם בעניין המזונות של הגרושה או בעניין הכתובה או בעניין אחר, מבקשים שנייצג אותם. וגם לפעמים אנחנו פוגשים ישראלים שעבורם אנחנו לפעמים מרכיבים צוות בארצות הברית בכדי שנהל להם את העניין בארצות הברית. אוקיי. אנחנו עוסקים לא מעט בתיקים של לשון הרע שהם תמיד זירה מרתקת. לפעמים שם שאלות נכבדות, אבל אני חושב שרוב העיסוק שלנו הוא במשפט אזרחי מסחרי, בהחלט עולמות תוכן מאוד מאוד מגוונים, ללא ספק המחלקה הפלילית תמיד תהיה בחלון הראווה. זה נשמע ככה, מאוד מגוון, מאוד מאתגר, מאוד... ואחרי כל זה עוד יש לך כוח לפודקאסטים ולמשפטים חוזרים. את יודעת, יש לי כוח בזכות זה. נכון, זה מצ'רג'ר, אתה עושה משהו שאתה, זה נכון, זה נכון מאוד. כשמישהו אומר לי, ראיתי אותך היום בטלוויזיה, אמרתי לו, כל היום שאתה רואה אותי בטלוויזיה, זה יום שאני מפסיד כסף. נכון. אבל, וואלה, היה שווה, השתעשעתי. זה כיף. תקשיבו, חברים שלנו, אנחנו כבר משקים לשעה 9 בערב של ישראל ו-12 בצהריים שלנו, אנחנו הטסנו לנו ככה שעת שיח כיפית ויפה, אני רוצה לבקש ממך, אורון, לאחר השידורים, אתה יכול לשים את הלינק של התוכניות שלך בזה, כדי שמי שירצה להיכנס ויהיה להם יותר קל לחפש את זה.
את תאמרי לי אחרי זה מה לעשות. כן, אני אכווין אותך. אני עובד אצלך, את זוכרת. אני מקדם, את לא, את בינתיים לא ממלא הוראות, אורון, אני מאתמול רודפת אחריך. נכון שאני אמפלואי שמתקשה לקבל מרות, אבל אצלך... זה משהו גברי כאילו? הצורך להתמודד? לא, לא קשור. אוקיי, לא, אני אבדוק את זה. לא, זה דעתנות, אני מכיר גם אומרת. נשים שהן נשים דעתניות. כן. אני נהנה מזה, הסביבה סובלת. זה טוב. אני רוצה להגיד לך תודה, תודה רבה על השעה הזו, תודה רבה על ששיתפת אותנו. לכל הישראלים החי שנמצאים שם בנחר, אני לא אומר לכם כמו בן גוריון, שובו לארץ, כי אני חושב שיש משהו בגלות ובגולה שמאוד מאוד מפרה. ולא תהיה יהדות עם מחשבה וכוח ויצירתיות ללא יהודים בגלות. אז אני חושב שמצוין שאתם שם, ומצוין לשמוע מכם מדי פעם, ואני חושב שהקיום הישראלי גם בארצות נחר הוא חלק מאוד מאוד חשוב של הזהות היהודית שלנו. אבל אני רוצה להגיד לך שלכל צבא שצריך לתפקד, צריך שיהיה מערך עורף טוב. לכל צנחן צריך מקפלת מצנחים מטורפת בדיוק. ואם אתם תדעו בארץ, לא אתה, אלא הממוצע, איזה עבודת נמלים, קודש, של אהבה, אנחנו פה עושים בשביל ישראל, אתם תבינו שזה, זה, זה, it's a must, זה חייב. מערך ההסברה של ישראל לחלקו מושתת על אותם ישראלים כמונו של אמצע הדרך שעושים דברים שקשורים לתרבות, לשפה, לאירועים, לחיבור, לקהילה. זה פשוט חובה. זה פשוט חובה. אני רוצה רק מילה אחרונה, כי אני חייב לתת קרדיט לאיש הנפלא שערך והפיק את ה... את הפודקאסט, את משפט חוזר, בחור נמרץ, יצירתי בצורה לא רגילה, בחור בשם ניר גורלי, אתם עוד תשמעו על האיש הזה. אופה, נרשום שמות. נרשום שמות. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שאיתנו. עדידי, מתוקה שלי. עדי אביטל רוזין, סופרת נשים, חוקרת ספרות נשים, מהמדהימות שיש. איזה כיף שאת פה, עדידוש. אורון, תודה. תודה רבה. תודה. זה פלז'ר. אני אוהבת לך, כי אני אוהבת, אני אוהבת, אני חושבת שמשהו שאני נהנית ממנו, כולם נהנים. אז כאילו, ברור לי שכולם נהנו כמו שאני נהניתי. אני מודה לך מאוד, שיהיה לך ערב מקסים. תודה רבה, שמחתי. שיהיה לך ערב מקסים, ואני אהיה בקשר. תודה רבה, חברים, איזה כיף שהייתם איתנו. תשמרו עליכם, מדברים ישראלית, תליה פריאל. אנחנו לא מפסיקים. ביי להתראות. ביי, אורח. ביי, תודה רבה שוב. כיף.